אתם יודעים, אנחנו עכשיו יושבים כאן, וימח שמם שונא וצוררי ישראל, כמו שאומרת הגמרא, מתכננים עלינו רעות, קמו עלינו לכלותנו, בכל דור ודור, בכל דקה ודקה, אומר המדרש, בכל רגע ורגע יש להם תוכניות להפיל אותנו. אנחנו יושבים כאן היום, תל אביב, בשיעור תורה, לא יודע מאיפה אתם באתם, לאן אתם הולכים אחרי השיעור הזה, אבל ברגע שאתם יושבים כאן היום עכשיו, אנחנו ברגעים שרוצים לחלות אותנו, רוצים להכחיד אותנו, מאיימים עלינו מכל פינה ואזור. בואו תשמעו למה. יש לנו רבי דוד קמחי, זה הרד"ק הקדוש. בואו תשמעו מה הוא כותב, בואו תשמעו משהו פלא, אני בשביל זה באתי לכאן היום. והוא כותב, כאשר יראה האדם בעיניו שמתרבים המחלוקות והשנאות, ידע שצרות רבות עתידות לבוא לעולם. כך הוא אומר, הרד"ק אומר, אם אתה רואה, איתי אהוב שלי, שבאים הרבה מחלוקות, הרבה שנאות, אתה רואה, זה שונא לזה סתם, זה שונא לזה, זה מתעב את זה, זה מלכלך על זה, זה כפוי טובה לזה, זה עושה לו טוב, מחזיר לו רע, זה הורס את הבית של זה, זה מחבל לזה, כל יום אתה רואה אנשים הורסים אחד את השני, נלחמים אחד בשני, עושים רע אחד לשני. אומר הרד"ק, כשאדם רואה בעיניו שמתרבים המחלוקות, מתרבים כל השנאות, אומר ידע שצרות רבות יבואו, סן אהוב שלי, שתדע את זה. אומר, אם אתה רואה אנשים נלחמים זה בזה, אויבים זה לזה, מפילים זה את זה, מלשינים זה על זה, תובעים כל היום זה את זה, הורסים את הבית זה של זה, מלכלכים זה על זה, הם מגבירים את השנאה, את הקינה, את המחלוקת. הוא אומר, בזה הם מגבירים את הצרות בעולם, כי כל הצרות באות בגלל השנאות, בגלל הקנאות, בגלל השנאת חינם. אומר, ודע לך, מיד לאחר שראית בעיניך שבאו הצרות, דע לך שיבואו מלחמות, ומלחמות גדולות. אומר הרד"ק, אם ראית שבאו צרות אחרי כל השנאות, המחלוקות והמלחמות, דע לך, מיד לאחר מכן, בסמוך לזה, תראה מלחמות גדולות בעולם. אני רוצה להגיד לכם, אני יושב, עומד, שומע בטלפון עם אנשים, כל יום שעובר, ואני שומע עוד קצת, ועוד טיפה, ועוד שיחה, ועוד שיחה, ועוד שיחה, אני נהיה יותר פסימי שמתישהו יהיה פה טוב. תחילה שאני אומר את זה. אני נהיה הרבה פחות אופטימי שיום אחד יכול להיות פה יותר טוב, או שיהיה טוב. אנשים נהיו יותר רעים, אנשים נהיים יותר אכזריים, אנשים נהיו יותר עם יד סגורה, עם לב אטום, עם עיניים שחורות, עם פה מר. היום כמעט לא תזכה, תקשיב אלי, אתה לא תזכה כמעט לשמוע אחד מפרגן לשני, כמעט אתה לא תראה את זה. אתה כמעט ולא תראה מישהו קונה משהו, אתה לא תראה אנשים שמחים בשמחה של אחרים, אתה כמעט ולא תראה את זה. אתה כמעט ולא תראה איך אנשים מפרגנים אחד לשני. אתה כמעט לא תשמע היום איך ההוא שמח שהוא נהיה לו טוב, אתה כמעט לא תראה את זה. לאט לאט, לא עם הדורות, עזבו דורות זה הרבה זמן, עם השנים, הימים, זה הולך ונהיה יותר גרוע, שאנשים נהיים שונאים, מקנים, מטרפדים שמחות אחד לשני. מטורף. אומרת הגמרא, דע לך, אם אתה רואה דור כזה, זה דור שיבואו בו מלחמות. אומר, מיד לאחר שהצרות באות בעקבות המחלוקות והשנאות, מיד יבואו מלחמות. אומר, למה? אומר, כי מלחמות מיד אחריהם בא השלום. אומר, שבאים מלחמות, אחרי המלחמות באים, בא השלום. אומר, כי העולם בנוי על פי טבע רע, שלאחר שהוא נלחם, לאחר שהוא ראה אדם בדם, לאחר שהוא ראה אדם נופל, לאחר שהוא ראה אדם מועד, לאחר שהוא ראה שאדם מסכן, עכשיו מתחיל לרחם. אומר הרד"ק, וזה כל תכלית העולם, שאדם יאהב שלום, יגיע לרחמנות, יגיע לנתינה, יגיע לאהבה, יגיע לתת עזרה,
אומר בטח לא איך זה קורה. שורה אנשים נופלים. שורה אנשים יוצאים עם דם בחיים. כי במלחמה שעכשיו חייל נכנס לעזה, אתה לפני רגע שנאת אותו. למה? הוא שמאלני. ואתה שונא שמאלנים. אבל אותו שמאלני הוא חייל צהל, נכנס לעזה. אתה עכשיו מתפלל עליו? או שאתה מקלל אותו שימות? מתפלל עליו. אומרת הגמרא, למה? כי אנחנו מלומדים, אנחנו אוהבים מלחמות. ושיש מלחמות, הקדוש ברוך הוא מביא מיד לאחריהם שלום. אליהו, דע לך. אומרת התורה הקדושה, למה הקדוש ברוך הוא מביא מלחמות לעולם רק בשביל בסוף להגיע לתכלית שנהיה רחמנים, בעלי נתינה, ונגיע לתכלית של לעשות שלום. אומר ואשרי מי שליבו שלום, חייו שלום, מהותו שלום. אשריך שאתה אף פעם לא חיפשת להגיע לשלום אחרי מלחמה. אתה קודם כל רוצה שלום ואתה משיג שלום בלי מלחמות. ורק אלה שזוכים להגיע למידת השלום יזכו לשבת בביאת השלום. שנאמר, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. קדוש ברוך הוא, התכלית של העולם לעשות שלום. שלום עושים עם אהבת חינם. שלום עושים עם זה שאוהבים אחד את השני. שלום עושים עם זה שמפרגנים אחד לשני. שלום עושים עם זה שלא הורסים אחד לשני. שלום עושים עם זה שמרימים אחד את השני. אל תספרו לי בחיים אף אחד מכם סיפורים על אהבת חינם, תעשו לי טובה. אף אחד לא יבוא יגיד לי, שמה יוכיח אותי, אהבת חינם, רבנו אהבת. שכחו מהחרטות של אהבת חינם שלכם. אחרי השיעור הזה אתם רוצים לדבר איתי על אהבת חינם? תראו לי כמה שלום אתם עושים עם אנשים. לא, רבנו אהבת חינם, שום אהבת חינם, שכח מהחרטה שלך אהבת חינם. אהבת חינם זה אהבת שלום. אתה אוהב שלום? אתה רודף שלום? אתה יש לך אהבת חינם. יש לי איזה בחורה אחת. היא אומרת, איך, תסביר לי איך אני אמורה להתייחס לגיסתי. תסביר לי איך. אמרתי לה, אבל למה צדיקה? אמרתי לה, אתה שמעת את כל הסיפור שלי? זקנה חולה במחלה בבית חולים. לא עלינו, לא עלינו, קרתו לה את הדד השני. שתי ילד אחד רוצה להביא את ילדים, אומרת, אני רציתי להעניק אותם, רציתי לתת להם שינקו ממני, מהאימא. היא אומרת לי, הרב, איך אני אמורה לקבל את גיסתי? אני לא רוצה שתבוא אליי, אני מבקשת. אני אומר לה, אבל תקשיבי, הבנתי שאת שומעת את השיעורים שלי, שאת עוקבת אחרי השיעורים שלי. אומרת, אני עוקבת, אני אוהבת לשמוע את הרב. אבל אני לא יכולה למחול לה, אני אומר לה, למה? היא אומרת, מאז שהתחתנתי עם אח שלה, היא כל הזמן קיללה אותי, שיהיה לך מחלה, שיהיה לך מחלה. שיהיה לך מחלה, שתקבלי מחלה, שיהיה לך מחלה בראש. אומרת, ועכשיו פתאום החליטה לרחם עליי. עכשיו היא מרחמת עליי. עכשיו היא רוצה לבקר אותי. אני אומר, תראה מה זה אנשים. הם יקללו, הם יאכלו רע. אבל כשקורה רע, מה קורה להם זן? פתאום מרחמים. מי צריך את הרחמים שלך? מי צריך עכשיו את הרחמים שלך שכבר הכל נגמר? זה אומר הרד"ק, כי טבע האדם רע, רק כשהוא שומע שמשהו מגיע למצב של הרס דווי, של סוף, של די, שהרימו ידיים, פתאום הוא מרחם. מה זה שווה? הוא אומר, ולכן באות המלחמות לעולם. למה יש מלחמות, אבי? כי מלחמות מביאות שלום. כי מלחמות מביאות אהבה. נכון, זה נשמע הפוך, לא הגיוני. אומר הרד"ק, זה העולם, הוא לא הגיוני. הקדוש ברוך הוא מביא מלחמה כדי שנאהב שלום.